אין כנס גדול כזה בארץ בתחום ניהול ידע, זה שנה שביעית כבר שזה קורה, והחשיבות הגדולה פה היא באמת שמכנסים במקום אחד מרכזי גם את הלקוחות, גם את הספקים, גם את העוסקים בתחום מכל, מהאקדמיה, מכל ההיבטים, יוצאים מפה עם תובנות, וזו ההצלחה הגדולה של הכנס. יש חשיבות עצומה בקיומו של כנס מהסוג הזה, ובמיוחד בקיום ממשק בין חברות שבאמת יש להם את המשאבים ואת הידע איך לנהל מידע. כנס מהסוג הזה עשוי באמת לגרום לשינוי משמעותי ולפריצת דרך במימוש של הזכויות על ידי האזרחים, באמצעות החברות שיש להם את הכלים המתאימים. הכנס הזה שמתעסק בניהול ידע בעצם בא לפתור להרבה ארגונים את האתגרים, בין אם איך זה לאחסן את זה בצורה הטובה ביותר, או איך להחזר מידע שקיים בארגון, וכל אחד מגיע פה ונותן את התובנות שלו, משתף ידע, וזה חשוב. הכנס הזה נוסק בניהול ידע, אבל הוא מדבר על ניהול ידע בהרבה מאוד רובדים. ומי שרוצה ושייך לעולם ניהול ידע חייב להיחשף לכל הרבדים האלה, ולדעת מה הטרנדים החשובים בעולם הזה. אז בן אדם שבא ושומע בכנס הזה, הוא ידע בדיוק מה קורה, מה יהיו הטרנדים, ולאן כדאי ואיפה כדאי להשקיע השנה. הכנס הזה הוא למעשה הכנס הרלוונטי המרכזי של ישראל בתחום ניהול מסמכים. זה המקום להבין מה קורה בשוק. וכשאתה בא ורואה את הכל מול העיניים בצורה מרוכזת, אתה יכול להבין לאן נושבת הרוח, ובהתאם לזה לתכנן לאן אתה הולך.